אני ואחי היינו יתומים בגיל בערך 5 שנים, 6 שנים. לקח אותנו הדוד אחרי שאבא נפטר, תחת חסותו. לימד אותנו את המקצוע הסורפות, לימד אותנו תורה. אחרי שהתחתנו, יצאנו להיות עצמאים לבד. אני ואחי. פתחנו בית מלאכה. וראיתי שאני הייתי תחת חסות הדוד שלי תמיד, ועכשיו האח שלי הגדול הוא גם כן ממונה עליי, כמו שאומרים. אמרתי, אני רוצה לראות עצמי, להיות עצמאי. והלכתי, פתחתי בית מלאכה, והתחלתי לקבל הזמנות של עבודות, עשיתי עבודות יפות, לא האמנתי שאני אבצע את העבודות. עלינו לארצה ב-49. וכשהגענו ארצה, אומרים, אתם תגידו שאתם עובדי אדמה. אנחנו לא עובדי אדמה, אנחנו שורפים. המשכנו, יום אחד נכנס אלי קצין הביטחון לאוהל. יש פה גברת דיין, רוצה לדבר עם זה שעשה את השטיח. לקחתי אותו לשמעון חיים, הדוד שלי. אמרתי, הנה הוא ההורג. יביע 3 קילו חומר, סמר. אתה מוכן לעשות לי את זה? אמר כן. אמר, מחר יהיה לך מוכן. אז היא שחקה. אני אומר, למה את צוחקת? היא אומרת, איך אפשר? אמרתי, אל תדאגי. מחר יהיה מוכן, אומר לך, זה מוכן. אחרי 3 שבועות היא באה עם אוטו מלא סמר וגוניה. את זה עוד צריך לעבד אותו, לשזור ולסבוע. אמרתי, בסדר, מה עם השורפות? אמרה, שורפות אי אפשר לעשות באוהלים האלה. נעלמה לנו. אחרי 3 שנים, נסעתי לתל אביב, אני ובן הדוד שלי, קנינו חומר, קנינו כלים, והתחיל לעבוד בשורפות. פתאום רודיין מופיע. פתחו בית מלאכה, שורפות, ברחוב פרישמן, פינת הירקון. זה התחלת משכית בשנת ה-54 או 55. התחלתי לעבוד איתם שם. אני וחיים, אני ובן הדוד שלי. המשכנו, אמרו, אתם תהיו בבית מלאכה המרכזית. חנה ליבון, היא הייתה הולכת למעברות ולכפרים, ולומר להם, מישהו רוצה לעבוד בשורפות, יבוא אליי. אני אתן לכם חומר, אני אתן לכם כלים, תתחילו לעבוד בבית. עברנו לבית אל-על ועשו את כל המחלקות שם. האופנה והשורפות והכל שם. אני התמניתי בשנת 64 מנהלת המחלקה. בשנת 70 חברה משכית מכרו אותה לחברה אמריקאית. לא רוצים לעבוד עם השורפים בכפרים והכל. הם רוצים לעשות מפעלים. בשנת 77 החלטתי לא להישאר. באתי לרודיין, אמרתי לרודיין, החבל נשבר, אני לא יכול להמשיך. העסק שלי פה, אני עבדתי פה, בית מלאכה שלי, והתחלתי לעבוד ליסו. באו מגרמניה. הגרמנים דורשים עבודה אמנותית, משלמים עבור זה. בארצות הברית, גם כן, לקשרים איתם, הם הזמינו כמויות. זה המוני, וזה לא עבודת יד. זה לא עבודת יד שרואים אותה, שהתכשיט, אתה עושה תכשיט, הוא שונה מאחד מהשני. כולם אותו דבר. אז זה לא, זה נמאס. אתה לא יכול, אין לך סיפוק. הסיפוק שלי בעבודה, שאני עושה כל פעם משהו חדש. וזה מושך אותי דברים שיש דברים, אתגר, דברים מיוחדים. התכשיטים התימנים, הם לא, באף מקום אין, רק מישראל. ההבדל בין הראשונים לאחרונים, כובד. הראשונים היה כבד. אחר כך, אז השורפים התחילו להתפתח, אז עשו עבודות יותר עדינה, יותר קל, יותר מדויק. פה הכסף, מה שאנחנו עושים פה בארץ, זה כסף טהור. ומה עושים? עושים 7.5%.
נחושת על הכסף, 7% וחצי. למה? כי הכסף טהור הוא רך. לעבודות הפיליגרין 960 כסף. עושים רק 4% נחושת. הטיב יותר גבוה. כמה שהטיב גבוה, הוא מחזיק מעמד באש. שאלה טובה. המזל שלי, שיש לי בן, אמר אני רוצה לעבוד. בבקשה, הכנסתי אותו. לא האמנתי, אמרתי לא האמנתי שהוא יחזיק מעמד. לאט לאט אני חושב שבן אדם נדבק. הוא ככה המשך, זה כבר למעלה מ-30 שנה, קרוב ל-40 שנה. 100%, הוא משתלט ביסור, משמח שמישהו ממשיך את העבודה, בחייך, שממשיך את המסורת. גדלתי במשפחה מאוד חמה, משפחה אוהבת, להורים חרוצים שגידלו 5 ילדים, כשאני בעצם הבחור שביניהם. את התערוכת ציור הראשונה שראיתי במוזיאון, ראיתי יחד עם אבא שלי, זה היה בראשית שנות ה-60, תערוכה של ואן גוך שהייתה במוזיאון תל אביב. הוא גם, אני זוכר, כנער, הוא מאוד מאוד עודד אותי לצייר, והוא קנה לי קופסה גדולה מהולנד של 370 גוונים של צבעי פסטל גיר. הוא גם רכש עבורי את הסדרה הקלאסית של גדולי הציור, 40 חוברות של היסטוריה של אומנות. האמת שמחשבה לאחור זה די הפתיע אותי, כי הוא לא יכול היה להסתכל בחוברות האלה כאדם דתי, שהיו שם ציורים לא מעטים של נשים בעירום, וכנראה שמאוד מאוד היה חשוב לו שאני אפתח לעולם הזה בלי מגבלות שהמסורת והדת יכול לכפות עליי. כשהייתי סטודנט בסוף שנה ראשונה בבצלאל, הייתי צריך כסף למימון שכר הלימוד שלי בשנה השנייה, ופניתי אליו אם הוא יכול לתת לי איזושהי עבודה בצורפות. בעצם הוא לימד אותי תוך זמן קצר להלחים, ומצאתי את עצמי באותו קיץ כבר מכין עבודות מקצועיות למשכית עצמה, ויצרתי אפילו 2-3 עבודות משלי, שבעצם תכשיטים פיסולים כאלה, אבל פה נגמר כל הפרק שלי וההרפתקה שלי בצורפות. כשאני מסתכל על העבודות של אבא שלי, שנעשו לאורך שנים ארוכות, אני מגלה מצד אחד כבוד גדול למסורת, מצד שני פתיחות מאוד גדולה לעכשוויות, למודרניות. אני יכול לספר מקרה שהיה לפני שנים ספורות, כשהבן אדם כבר בשנות ה-90 שלו, ביקש להתלוות אליי למפעל במעגן מיכאל, ששם אני יוצר דברים בטכניקה של צריבה. הוא התלווה אליי וניסה לבדוק את האפשרויות, אם הוא יכול להעתיק את הטכניקה הזאת, לשלב באיזושהי צורה לתכשיטים חדשים שהוא יצר. המחשבה בגיל הזה, אחרי כל כך הרבה יצירות, שאולי אפשר לעשות משהו אחר, חדש, שם היא פשוט הדהימה אותי.